ויום אחד את תשובי לחפש את ביתך, כתבה שרוני. תיסי למקום בו תבני את חלומך. מקום בו נשמתך תמצא שלווה, אולי יישוב קטן בערבה. וזה הולך ככה. ויום אחד את תשובי לחפש את ביתך. תיסי למקום בו תבני את חלומך. מקום בו נשמתך תמצא שלווה, אולי יישוב קטן בערבה. אולי תגורי בחורש, אולי על הר אל מול היער. אולי קרחת של יער שנמצאת אי שם. ומה עם עיר שלא הולכת לה לישון, לראות ומהכל טיפה לטעום. מה שבטוח, את תגיע לשם, תבני לך את ביתך הקטן, יהיה בו אח שיחמם בקור, שירד השלג ויקפיא את הכל. חלונות גדולים שרוח ייכנס דרכם, שחום הקיץ יהפוך בלתי נסבל. את תגיע לשם, זה בטוח, ותוכלי אז קצת לנוח. ואת תקימי גינה בין עצים ופרחים, וגם שני צימרים ששם ילונו אורחים. תעצבי לחותם בפשטות עם תואר רוח ורקות. מה שבטוח, את תגיע לשם, תבני לך את ביתך הקטן, יהיה בו אח שיחמם בקור, כשירד השלג ויקפיא את הכל. חלונות גדולים שרוח ייכנס דרכם, שחום הקיץ יהפוך בלתי נסבל. את תגיע לשם, זה בטוח, ותוכלי אז קצת לנוע. תודה.